דיברתם, אנחנו עשינו. חברי מיש עתיד, אתם גיבורים בלקשקש. כשבאים, מעמידים אתכם מול המציאות, אתם מתחפרים. דיברתם על הגברת תחרות בשוק התקשורת? בוצע על ידי, דיברתם, אני ביצעתי. צמיחת עסקים קטנים, הכפלת קרן הלוואות, הוספנו 6 מיליארד. דמי לידה לעצמאיות שאתם דיברתם, אנחנו עשינו. צמצום אפליית בעלי העסקים, אתם דיברתם, אנחנו עשינו. חיבור מפעלים לגז טבעי, אתם דיברתם, אנחנו עשינו. החזרת החינוך המקצועי, אתם דיברתם, אנחנו עשינו. הגבלת שכר בכירים, דיברתם, אנחנו עשינו. דיברתם וברחתם. כחלון, מנהיג הימין השפוי.